תודה רוני ועל ההצגה ותודה על ההזמנה לכנס הזה, ואני חושבת שמגיע לי פרס על עליות האחרונה, לא? ואני גם מבינה שבאמת כבר הזכירו את השם של אינובה פרו כמה פעמים היום, אז אני אנסה לחדש לכם כמה דברים בכל זאת, ולשתף אתכם קצת במה שאינובה פרו עושה, ובאיך המוצר שלנו בעצם נותן תשובה ומשתלב בתעשיית החלבונים האלטרנטיביים, ומציע לתעשיית המזון פתרון טעים ובריא. אז לפני שניכנס ככה נצלול, אז רק כמה מילים על אינובה פרו. אינובה פרו נוסדה ב-2013 על ידי דוקטור אשר שמולביץ', רופא ילדים ומהנדס, שלמעשה פיתח פרוטוקול למיצוי של חלבון מצמח החומוס, כשהחזון שלו בעצם היה לייצר תזונה מונעת, בריאה, ולהציע את זה למטופלים שלו כחלופה לתרופות לאחר מכן. אנחנו באינובה פרו לקחנו את הפרוטוקול המעבדתי של דוקטור שמולביץ' ובעצם הפכנו אותו לתהליך תעשייתי. והיום בעצם אנחנו החברה הראשונה שהשיקה מוצר חלבון על בסיס חומוס. אנחנו כבר לא היחידים, אבל היינו הראשונים. ועשינו דרך מאוד משמעותית במהלך השנים האחרונות. אנחנו היום כבר חברה שמונה 13 עובדים, גם בארץ וגם בחול, עובדים מכל הקטגוריות ומכל הדיסציפלינות. יש לנו מעל 100 לקוחות שאנחנו עובדים איתם, חלק מהלקוחות כבר השיקו מוצרים שאתם יכולים גם למצוא אותם בשוק, גם בארץ, גם בחול, וחלק מהלקוחות עדיין נמצאים בכל מיני שלבים של פיתוח המוצר לקראת השקה. אנחנו מייצרים היום בתהליך תעשייתי בצפון אמריקה, גייסנו לאחרונה ראונד בי, ואנחנו באמת באופן מאוד מרשים זוכים להכרה בתחרויות בכל העולם, במענקים, והנה Seal of Excellence של ה-European Commission, הכרה משמעותית מבחינתנו. ככה להוסיף לזה, אז באמת בסקרים האחרונים של ממש של החודשים האחרונים נראה שהחומוס תופס תאוצה והגיע למקומות מאוד גבוהים מבחינת מגמות המזון העולמיות ל-2021, ואנחנו כמובן צופים שהדברים האלה והמגמות האלה ישפיעו משמעותית גם על הפעילות שלנו באינובה פרו. קצת על קיימות, דיברו פה היום הרבה, אבל אני רוצה להציג את הנושא הזה של קיימות מהצד שלנו ואיך אנחנו באינובה פרו למעשה בכל שלב בשרשרת ההספקה ושרשרת הערך של המוצר מתעסקים בנושא הקיימות. נתחיל מהחומוס. חומוס הוא קטנייה קושרת חנקן, מעשירה את הקרקע, ולמעשה יש לה יתרון במחזור הזרעים של החקלאי. בנוסף, אנחנו קונים את החומוס קרוב לאתר הייצור, על מנת לצמצם את המאמצים של ההובלות ולהפחית את ההשפעה על הסביבה. התהליך שלנו הוא תהליך ידידותי לסביבה, אנחנו לא משתמשים בסולבנטים אורגניים, אנחנו מנצלים את כל הזרמים של התהליך על מנת להיות באמת באפס פסולת, ובאמת אנחנו בתהליך יחסית יעיל אנרגטית, שלא צורך הרבה מהסביבה. אחרון, אבל לא פחות חשוב, זה הנושא של המוצר שלנו. המוצר שלנו, בגלל שהוא יעיל, בגלל שהוא פונקציונלי, הוא למעשה מאפשר לתחלף רכיבים נוספים בתעשייה, ולצמצם גם את רשימת הרכיבים אצל הלקוח שלנו, וגם אצלו בעצם לייעל את שרשרת ההספקה. וכל אלה ביחד למעשה נותנים מענה לנושא של קיימות בכל אחת מהרמות של הפעילות שלנו. באופן כללי חלבונים מהצומח הם חלבונים שהייצור שלהם יותר יעיל מחלבונים מהחי, ועל זה אני בטוחה שכבר דיברו הרבה היום, אז אני לא אכנס למספרים. אחד מתוך שלושה אנשים קוראים את התווית היום, זאת מגמה עולמית, ומחפשים בעצם תווית נקייה. עכשיו, מה זה תווית נקייה? הרי אין תקן לתווית נקייה. זה לא חוק וזה לא מישהו שהוא יש לו תווית נקייה ומישהו שאין לו תווית נקייה. אבל תווית נקייה נמדדת בשני פרמטרים עיקריים. פרמטר אחד זה הנושא של אורך התווית, מספר הרכיבים שנמצאים בתוכה. והפרמטר השני הוא מי הם הרכיבים האלה, והאם הם רכיבים טבעיים, האם הם רכיבים שנחשבים בריאים. אנשים היום קוראים את התווית ורוצים לראות שם מוצר שהם מכירים. חלבון חומוס נשמע מוכר. יש רכיבים אחרים שהשם שלהם פחות מוכר ולכן הם פחות מתקבלים באהדה על ידי הצרכן. אז בעצם התווית הנקייה זה נושא מאוד חשוב ואנחנו בעצם באים לתת מענה לנושא של הצורך בתווית הנקייה.
איך אנחנו עושים את זה? אנחנו בעצם משתמשים היום ברכיב שלנו כרכיב פונקציונלי שיכול, כמו שאמרתי, לתחלף מספר רכיבים בפורמולה, ולהחליף רכיבים פחות רצויים כמו המילנים, כמו אמולסיפיירים. לעתים אנחנו יכולים להוציא 3 ו-4 רכיבים מתוך הפורמולה, להכניס רכיב אחד. הצלחנו בתוך פעולה אחת בעצם גם לקצר את הרשימה וגם לנקות את התווית מרכיבים פחות אהודים. אפשר לראות פה את הדוגמאות של מיונז, של גלידה, של מעדנים, כל אלה בעצם עם אחוז מאוד קטן של חלבון חומוס, אפשר לנקות את התווית משמעותית, והנה דוגמה קצת יותר חיה על העניין הזה. אז בעצם פיתחנו מוצר מעבדה, שהוא מעדן על בסיס חלבון חומוס, 6 עד 8 רכיבים, בהשוואה למוצר מקביל או בשוק, שהוא מוצר מדף עם מעל 20 רכיבים, שאפשר לקנות היום על המדפים בשוק. כדי להבין בעצם איך המוצר שלנו עושה את העבודה המדהימה הזאת, צריך להתחיל מלהבין את הטכנולוגיה. הטכנולוגיה שלנו בגדול מבוססת על הפרדה בנקודה איזואלקטרית. זו טכנולוגיה שהבסיס שלה מוכר, אבל אנחנו בעצם עשינו לה את הפיתוחים וההתאמות על מנת להפוך אותה לטכנולוגיה ייחודית שלנו. אנחנו עובדים עם חומרים טבעיים, אנחנו לא משתמשים בסולבנטים אורגניים בכלל במוצר שלנו, והתוצר הוא למעשה אבקה עם 70% חלבון מרוכזת, אשר בעצם יכולה לשמש לכל התעשייה בשיטות שונות, ותכף אני אכנס לזה. כמו כן חשוב לציין שאנחנו גם מנצלים את כל המוצרי לוואי של התהליך שלנו, גם הסיבים, המילן, הסוכרים, כל המוצרים האלה הופכים בסופו של דבר למוצרים בעלי ערך. המטרה שלנו שוב היא להגיע למצב של 0 פסולת ושמירה על הסביבה. אז זה לגבי התהליך. וככה, אם נסתכל רגע על חלבונים מהצומח, חלבונים מהצומח נמצאים בשוק כבר שנים רבות. חלבון סויה, אני באה מתעשיית הסויה, חלבון סויה נמצא מעל 50 שנה בסביבה, בעיקר בתעשיית הבשר, אבל גם בתעשיות אחרות. חלבון אפונה נכנס ועוד חלבונים נוספים. כשמסתכלים על חלבונים מהצומח, למעשה בוחנים אותם במספר פרמטרים. קודם כל בפרמטר של הפונקציונליות ואיך הם מתפקדים בתוך הסביבה שלהם, בתוך תעשיית המזון. מסתכלים על הנושא של טעם, כמו שדיברנו קצת בפאנל, טעם הוא נושא קריטי, חלבונים מהצומח מאופיינים באופן כללי בטעם בעייתי, בגלל התפקוד של רכיב הטעם בסביבה הטבעית שלהם, ולכן הנושא הזה של התמודדות עם הטעם והתגברות עליו הוא נושא חשוב ומורכב. ערכים התזונתיים זה גם משהו שמסתכלים עליו כאשר באים להחליף חלבון מהחי לחלבון מהצומח, וכמובן התחושה של הבטיחות, אלרגניות, נושא של הנדסה גנטית, כל הנושאים האלה נכנסים תחת האלמנט של האם המוצר הזה מוכר ומרגיש בטוח לשימוש. אז אם מסתכלים ככה באופן כללי על הרמזור, וזה רק דוגמה, יש עוד המון חלבונים אחרים, אבל אפשר לראות שלכל חלבון יש יתרונות ויש חסרונות, ואנחנו למעשה מציעים איזשהו פתרון כולל שנותן מענה לכל אחד מהפרמטרים האלה שדיברנו עליהם. אם ניכנס עוד רמה אחת פנימה לנושא של פונקציונליות, אז בעצם גם פונקציונליות זה מילה גדולה, ופונקציונליות שעונה על צרכים של לקוח אחד, לא תענה על צרכים של לקוח אחר. כשאנחנו מדברים על הפונקציונליות ועל איך בעצם החלבון מתנהג בתוך מוצר מזון, יש כל מיני צרכים ויש כל מיני תכונות. למשל, האם הוא מתפזר? האם הוא מסיס? האם הוא יודע ליצור אמולסיה, לחבר בין שמן ומים? האם, איך הוא מתנהג בסביבה מימית, איך הוא מתנהג בסביבה שומנית, כל הדברים האלה, חום, קור, כל הנושאים האלה זה נושאים חשובים, וכל אחד מהפרמטרים האלה חשוב ללקוח אחר. זאת אומרת, השורה התחתונה היא שבעצם כשבאים ללקוח עם הצעה למוצר פונקציונלי, צריך לדעת מה הוא מחפש. וכל לקוח יחפש דברים אחרים, והפיתוח יהיה מאוד מאוד ספציפי ללקוח ולצרכים שלו. ואם ככה משווים את התכונות הפונקציונליות, אפשר גם לראות שגם בזה יש הבדלים מאוד גדולים בין חלבונים שונים. יש חלבונים שהם בעיקר בעלי ערך תזונתי, ויש חלבונים שהתפקוד שלהם הוא מאוד פונקציונלי, וזה רק דוגמה, אפשר לעשות את ההשוואה הזאת בכל מיני דרכים ועם כל מיני חלבונים, אבל באמת אפשר לראות שוב גם פה שה-CP Pro 70, שזה המוצר שלנו, נותן מענה מקיף להרבה מאוד צרכים. אז אם ככה נסכם את מה בעצם התכונות העיקריות של החלבון שלנו ולמה אנחנו חושבים שהוא יכול לתת מענה מלא בתעשייה, אז נסתכל עוד פעם על 4 הפרמטרים האלה של טעם, של כתבית נקייה, של ערכים תזונתיים ושל פונקציונליות. החלבון שלנו הוא עם טעם מאוד ניטרלי. נתחיל מזה שחומוס יש לו טעם ניטרלי באופן כללי.
ונמשיך בזה שהתהליך שלנו בעצם מייצר חלבון עם טעמים ניטרליים מעבר למה שהחומוס נותן גם ככה. זה בעצם מאפשר ללקוחות שלנו להשתמש במוצר בפורמולציות מאוד עדינות מבחינת הטעם, בלי צורך במיסוך אגרסיבי ובלי צורך בהוספת טעמים מיותרים. הנושא של קלין לייבל, אז שוב, חומוס אינו מהונדס גנטית, הוא לא נחשב אלרגן והוא נחשב מזון מאוד בטוח לשימוש. הנושא של ערכים תזונתיים, אז שוב, האבקה של 70% חלבון זו אבקה עשירה מאוד בחלבון ועשירה מאוד בחומצות אמינו חיוניות. ופונקציונליות, שוב, כמו שאמרתי, החלבון שלנו הוא אמולסיפייר מצוין, הוא מאוד פונקציונלי ואפשר להשתמש בו בהרבה מאוד קטגוריות של מזון. כל לקוח, שוב, לפי צרכיו ולפי מה שהוא מחפש. ואם אנחנו מסתכלים על אפליקציות, אז באמת מגוון רחב של אפליקציות שאפשר להטמיע בהם את החלבון. מה שאנחנו עושים אצלנו במעבדה זה למעשה לפתח אפליקציות דמי כדי בעצם לבוא מוכנים ללקוחות שלנו. כל לקוח בא עם דרישה אחרת, כל לקוח יש לו רצון אחר ושאיפה אחרת ואיזשהו ויז'ן על מה שהוא מחפש. ואנחנו כדי להיות מוכנים לכל פנייה ולכל חלום, עובדים על מגוון של קטגוריות, ממרחים, תחליפי מוצרי חלב, מאפים, תחליפי בשר. You name it, אנחנו שם, ואנחנו בעצם כל הזמן עובדים אצלנו במעבדה על פיתוח של מוצרים חדשים, כדי שנהיה מוכנים לתת תמיכה ללקוחות שלנו ברמה הטכנית. זה קצת מחבר אותי לשנה האחרונה, שהייתה שנה מאתגרת ומעניינת לכולם. הקורונה השאירה אותנו בבית וחייבה אותנו להתייחס לדברים חדשים. גם חברות המזון בעצם היו צריכות לעשות התאמות, לעשות שינויים בתוכניות שלהם. הצרכנים התחילו לאכול יותר בבית ופחות בחוץ, ובעצם כל עולם המזון משתנה. דיברנו על זה, דיברנו פה על מגמות קודם, והדבר הזה בעצם מחייב את כולם לעשות התאמה. אנחנו במהלך השנה הזאת עשינו מהלך מאוד משמעותי של לבנות מעבדת אפליקציה חדשה, מאובזרת, עם הרבה מאוד ציוד ייחודי שמאפשר לנו בעצם שוב להיות גמישים ומהירים בתגובה שלנו לצרכים ולרצונות של הלקוחות. עוד דבר שהיה משמעותי בקורונה זה שבעצם נשארנו בבית ולא נסענו לחול. אינובה פרו זאת חברה שבדרך כלל לפחות אחד באוויר. אנחנו אף פעם לא כולם במשרד, והעובדה שמצאנו את עצמנו במשרד באיזשהו מקום כלואים פה, חייבה אותנו שוב להיות יצירתיים במחשבה על איך לפתור את המרחק הזה ואיך לגשר על המרחק שנוצר בינינו לבין הלקוחות, בינינו לבין המפעל, בינינו לבין פיילוטים שאנחנו עובדים איתם. ובעצם עשינו כמה וכמה פעולות כדי לייצר את השליטה והבקרה הזאת. פיתחנו שיטות לתקשורת עם המפעל שיאפשרו לנו בעצם לדעת אונליין מה קורה שם ולא להפסיק את הייצור. המשכנו לעשות פיילוטים בחול, שוב בשלט רחוק עם עזרה של אנשים מקומיים. גייסנו עובדים בחול כדי שיוכלו להיות יותר קרובים ללקוחות שלנו. השתתפנו בסדנאות וירטואליות כמו זאת של היום למשל. ובאמת עשינו הרבה מאוד פעילויות. למשל, דבר נוסף חשוב שעשינו זה לפתח מוצרים שאפשר לשלוח אותם אל הלקוח ולא צריך לבוא. בדרך כלל אנחנו היינו נוסעים עם צידנית. אז החלפנו את הצידנית במוצרים עמידים שאפשר לשלוח אותם ללקוח, ואז בעצם לעשות מול הלקוח סדנה וירטואלית שבה הוא תואם ואנחנו מולו על הקו, ואפשר לדבר על המוצר בזמן שהוא תואם. לתוך הסדנאות האלה הכנסנו גם באמת סרטונים שמראים איך המוצר מתנהג, איך מכינים את המוצר. ולסיום, אני רוצה להדגים לכם סרטון אחד כזה. אני מקווה שזה יעבוד פה כמו שצריך. אני לא יודעת אם אני צריכה להפעיל את זה מפה. כן.
אוקיי, אז כן, אז זה היה סרטון קצר על הכנה של יוגורט מבוסס חלבון חומוס מהצומח. ויש לנו בעצם סדנאות כאלה וסרטונים כאלה עשינו על כל המוצרים שלנו, וזה מאפשר לנו למעשה לתקשר עם הלקוח, להדגים לו בלי להיות אצלו במעבדה. שוב, אנחנו מחכים לרגע שנוכל לחזור ולטוס ולהיות קרובים ללקוחות, אבל בינתיים אנחנו מנסים להיות יצירתיים. וכל זה כמובן לא יכול לקרות בלי משקיעים תומכים, בלי צוות שעובד קשה וביחד ובכיף, וזהו. תודה.